שניים שדולקים אחריו, אדרי וחזן. סמיוביץ משאיר את שניהם מאחוריו, עכשיו מעביר את המסירה לגרגוריץ', ההמשך לניצל, אין ניצל, יש שער גדול! ניצל! רק בשביל לראות נפגל, הוא עומד שם על החרדה. וזה 1-0 בדקה ה-32. לפני כרבע שעה פתח תקווה עשתה התקפה זהה לחלוטין, אבל אל צהל היה בנבדל, הפעם הוא נעמד נכון. דקש נכנע להטעיה הזו של החלוץ שמבקיע את שערו הרביעי העונה, למלא את פתח תקווה ליתרון ראשון.